אני אומר, כאילו... אני מבין. לא, אני לא כל כך מבין. זאת אומרת ש... שהאם זה בעצם... האם הוא בעצם סך כל היש בבת אחת. אוקיי. אם תיקח את כל מה שישנו ותחבר אותו בבת אחת, אתה תגיע, אתה תגיע למשהו שנקרא כלום, כי אין לו הגדרה. כן, אבל מה זה יש? מה זה יש? זה חלקים של כלום. כן, אם תיקח את הכלום ותחלק אותו הרבה חלקים, כל חלק זה משהו. בוא נראה, יש לנו איזו צורת של רשות אחת שבה אין שום צורה של יש ואין. אז איך נהיה ההבדל ביניהם? איך מדבר אחד נהיה שתיים? יש לא יכול להתאבות מהם כי הוא איננו קיים, כי הוא איננו קיים כלל. המהות מנוגדת. אבל יש לא יכול להיות מהם כי הוא איננו קיים כלל. אבל באמת הכל עושים מכלום בסוף. אז, מה, אז אם הוא לא יכול להיות, אז איך זה קיים? אוקיי. אם אתה תיקח את זה ותשאל מה זה ואתה תתחיל לצמצם, אתה בסוף תגיע לצורה של מקום וזמן שעשוי מכלום. אז איך בכל זאת יש משהו? אם זה עשוי מכלום. המהות מנוגדת. בעצם אין שום שאלה כאן, וזה היה למשמעות השגויה שאני מחס לעין. המהות מנוגדת, בעצם אין שום שאלה כלל. זה היה בגלל המשמעות השגויה שאני מחס לעין. כן, הוא גם משהו, ההווה של כל מה שישנו. וכך אין שום שאלה כלל, וזה לא אפשרי. לא אפשרי. עוד שימות מתאבות כלל. שתי מילות, לא אחת מהן מישהו. טוב, זה נראה לי דברים שגם אתה לא כל כך הבנת אותם. לא, זה דבר ב... פה... אתה הבנת את מה שאתה כתבת? כן, פה הכוונה שלהם זה משהו שהוא... גם יש, כן, גם מות. קודם כל, אתה אומר, יש לא יכול להתאבות מהן, כי הוא איננו קיים כלל. כן. אבל למה במה שאינו קיים כלל לא יכול להתאבות יש? אומר לך המשפט הראשון, יש, לא יכול להתאבות מהן, כי הוא איננו קיים כלל. למה במה שאינו קיים כלל לא יכול להתאבות יש? למה? כי אתה החלטת את זה. לא, כי זה נוגעת המהות. כי זה נוגעת המהות של ה... מהות של מה? שלהם. שלהם, שהוא לא קיים, בשום מקום שהוא נפל. ובאמת, הוא מתאבע יש, מה הבעיה להבין את זה? אני מבין את הבעיה, אבל האם אתה מבין מה הבעיה להבין את זה? למה יש לא יכול להתאבות מהן? כי אין זה משהו שהמהות שלו, שהוא לא קיים בשום מקום בשביל. נכון, זה ממנו יכול להיות מקום בזמן. למה לא? אולי כן. תראה, אם האין לא קיים בשום מקום וזמן, אז הוא לא קיים בשום מקום וזמן, אבל ממנו נהיה מקום וזמן. למה זה לא יכול להיות שממנו נהיה מקום וזמן? כי צריך משהו בשביל... איך... למה? משהו? אולי בלי משהו. בלי משהו? איך לא יכול להיות בלי משהו? אולי יכול להיות בלי משהו? לפי השכל אפשר. למה לפי השכל אפשר? כי זה נגד כי זה לא הגיוני. למה זה לא הגיוני? למה זה לא הגיוני? כי... תקשיב, תסתכל על החדר. כן. האם אתה מסוגל לדמיין שפתאום יהיה פה משהו? כאילו, פתאום יצוץ פה פרח? כן. יפה, אז הנה, יש מהן. אתה אפילו יכול לדמיין את זה קורה. איך? אז מה הבעיה? אתה כל כך קיצוני. יש לא יכול להתאבות מהן. למה לא? הנה, אתה אפילו יכול לדמיין. אתה יכול לדמיין את היקום ריק ופתאום הופיע משהו, אתה יכול לדמיין את זה במוח, במיינד. אוקיי, אז הנה, אז אתה יכול לדמיין את זה אפילו. למה אתה אומר שזה לא יכול להיות עם משהו? למה אתה אומר לא יכול להיות עם משהו שאתה יכול לדמיין אותו? יכול
יכול להיות. כי זה איך לא יכול מוצר, כאילו, לא יודע, זה לא יכול להיות. איך יכול להיות שהוא אוקיי? אתה יכול לדמיין את זה? יכול לדמיין. אז למה אתה אומר שלא יכול להיות משהו שאתה יכול לדמיין אותו שהוא יכול להיות? קודם כל, אני בכלל עשיתי לך מניפולציה. אתה בכלל שמת לב מה המניפולציה? כן, אבל... מה המניפולציה שאני עשיתי? אתה הבנת בכלל מה המניפולציה שעשיתי לך? כן. מה המניפולציה שעשיתי? שאני יכול גם בכל מקרה לדמיין שזה כל דבר, אבל... לא, זה לא, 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 לא זאת המניפולציה, זה נכון, זה החלק האמיתי של מה שאמרתי לך. אם אתה יכול לדמיין את זה, זה גם יכול להיות. אתה אמרת, זה לא יכול להיות בלוגיקה. אם זה לא יכול להיות בלוגיקה, אז איך אתה יכול לדמיין את זה? אם אתה יכול לדמיין משהו שהוא לא לוגי? כן, אבל אני כן מפריד בין שניהם. סבבה, ומעניין, יהיה יש. למה לא יכול להיות? אבל איפה עשיתי לך מניפולציה? עשיתי פה לך בכלל מניפולציה אחרת. רציתי לראות מה אתה מבין בכלל, מה זה נקרא אין. אוקיי. כי חבר לא פנוי זה גם צורה. תסביר. שחבר לא פנוי זה... זה גם כאילו... זה לא אין. חבר לא פנוי זה לא אין. זה לא הגדרה שלהם. נכון. כי מקום וזמן ריקים זה לא אין. כן. זה כבר מקום וזמן. כן. מה זה אין? אין זה... שאפילו מקום וזמן אין שם. כן, אין שם מקום. אוקיי. אוקיי, אז עכשיו בוא נחזור להתחלה. למה משום מקום לא יכול להיות מקום? כי זה הגדרה של שום מקום שלא יכול להיות מנוע. למה, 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 למה? כי ככה החלטת? לא, כי... לא, אז אני אגיד לך אחרת, אתה יודע מה ההגדרה של שום מקום? כן. שהוא לא נמצא בשום מקום, אבל שיכול להיות מנו משהו. מה, אתה מחליט לשרירותית, בוא נגדיר שמשום מקום לא יכול להיות משהו, אז נשאל, אז איך נהיה מנו משהו? לא. בוא נגדיר שמשום מקום יכול להיות משהו, אז נבין איך נוצר משהו. שום מקום נמצא בתוך שום מקום. ובתוך שום מקום לא יכול להיווצר. תראה, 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 תסתכל, תסתכל. שום מקום נמצא בשום מקום, זה דבר שהוא נכון מצד הגדרתו. כן. אבל להגיד, שום מקום נמצא בשום מקום, ולא יכול להיות מנו שום דבר בשום דבר אחר, זה כבר התוספת שלך. אתה שם איך אתה כאילו מרמה את עצמך, אתה כאילו אומר, טוב, בוא נגיד משהו שהוא אמיתי, רק אם אתה עושה משהו שהוא אולי אמיתי, ואז כאילו להטעות. לא נכון. תראה, שום מקום זה שום מקום. זה הגדרה. אבל משום מקום לא יכול להיות מקום וזמן, למה לא יכול להיות מקום וזמן? בתוך השום מקום או מחוץ לשום מקום? מחוץ לשום מקום. או בתוך השום מקום. או מהשום מקום. אתה יכול להגיד שזה מחוץ לשום מקום, אתה יכול להגיד זה בתוך השום מקום, אתה יכול להגיד זה בצד ליד השום מקום, מה שאתה רוצה תגיד. בתוך השום מקום לא יכול להיות מקום. בתוך השום מקום לא יכול להיות מקום? לא. למה לא? כי זה דבר מהפוך הכי... אוקיי, אוקיי, ומחוץ לשום מקום יכול להיות מקום? מחוץ לשום מקום. נכון, שום מקום, ומחוץ לו, יש מקום בזמן. אוקיי, גם לא יכול להיות... רק שתבין שהמהות היא גם ממלאת והיא גם מקיפה. אם היא מקיפה זה בתוכה, אם היא ממלא זה מחוץ עלה. כן. אוקיי, אבל למה שלא יכול להיות מחוץ עלה? כי אם השום מקום נמצא בתוך מקום? כן, למה לא? אז... לא, לא, השום מקום לא נמצא בתוך מקום, הוא לא נמצא בשום מקום, לכן הוא שום מקום. אוקיי. תחשוב שיש מקום בזמן, יש נקודה אחת שהיא שום מקום. אוקיי, אז למה זה לא יכול להיות? כי אם הוא לא נמצא בשום מקום, אז זה לא קיים. אז מה הבעיה בזה? מה הבעיה בזה? נכון, וממנו פתאום נהיה מקום הזמן. מה הבעיה בזה? לא, לא ממנו, ממנו לא יכול להיות. למה לא? אולי ממנו. טוב, אז לא ממנו, מכלום.
תגיד לי, שאתה אומר לא יכול להיות, אני צריך להאמין לך פשוט. מה? למה לא יכול להיות? למה לא יכול להיות משום מקום? למה לא יכול להיות? כי משום מקום אם משהו מקום נמצא בתוך המקום, אז הוא משהו. אם משהו מקום נמצא... הוא תקשיב, שום מקום לא נמצא בשום מקום. בסדר? בוא נסגור את העניין. לא, שום, כלום לא נמצא בשום מקום. איפה נמצא כלום? בשום מקום. אוקיי. או שתגיד שהוא נמצא בכל מקום, או שתגיד שהוא לא נמצא בשום מקום. בסדר? אוקיי. יפה, אבל זה, למה זה מונע ממין, למה זה מונע מכך שממנו יהיה משהו? כי... מקום. עכשיו תגיד עוד פעם, כי זה לא יכול להיות. לא. אוקיי, אז מה זה שום מקום? כלום. תחשוב שאין כלום, ופתאום יש משהו. מה הבעיה? אז מאיפה הופיע? בשום מקום? מה כלום? מי החליט שהוא יגיע לשם? אף אחד, בשום מקום. אוקיי. כי אם משהו הופיע משום מקום, אז צריך זמן. לא, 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 לא. בלי זמן, בלי זמן, בלי זמן. אז אם בשום מקום אין זמן, אז לא יכול להיות שהופיע שם משהו. למה לא יכול להיות? כי צריך זמן. לא, לא, לא הופיע שם משהו. משם הופיע הזמן והמקום. אני לא יכול להיות משם, שהופיע משום מקום. מה? טוב, טוב, בלי משם, בלי משם. זה פשוט הופיע. איפה הופיע? בשום מקום. לא יכול להיות. אז זה לא הופיע. תקשיב, זה נוצר מקום, והמקום הופיע בתוך עצמו. תראה, איפה נמצא המקום? בתוך המקום. בתוך החלל. אוקיי. בתוך, בתוך משהו. איפה נמצא המקום? בשום מקום. איפה המקום עצמו נמצא? נגיד שהוא בשום מקום. תראה, זה נמצא בתוך המקום, והמקום עצמו איפה נמצא. הוא אינסופי, הוא לא נמצא בשום מקום, הוא מלא את הכל. כן. נו, אז מה הבעיה בזה? מה הבעיה להבין את זה ככה? למה כתבת? יש לא יכול להתאבות מהן. למה יש לא יכול להתאבות מהן? כי בהן... בדבר שאין זה, אין זמן ואין מקום, בתוכו לא יכול להיות. בתוך אין מקום ואין זמן ואין שום דבר. בתוך לא יכול להיות. כן. אבל למה לא יכול להתאבות ממנו? כי אם אין מקום וזמן, לא יכול להתאבות שם. למה? ככה החלטת? למה, למה, למה? אנחנו נבצר מקום וזמן. אז נוצרו, מקום וזמן. טוב, תראה, תגידו את שלוש פעמים שאי אפשר, אני בסוף אשתכנע. יש פה סיבה אחרת, יש פה סיבה, אתה מבין את השאלה שלי גם כן? אתה מבין את הצד שלי? לא. אתה לא מבין מה אני אומר? לא. מה, אתה פשוט אומר אי אפשר וזהו כאילו, זהו, אי אפשר וזהו, אה? אין לי אחים גם. לא, לא, עזוב אותך מזה עכשיו, תקשיב. אבל יש לא יכול להתאבות מהן. למה? למה אתה חושב את זה? למה ההגדרה של משהו שיכול להתאבות הוא נוגד את ההגדרה של אין. למה ההגדרה של אין נוגדת את ההגדרה של... למה בצד ההגדרה של האין לא יכול להיות שמשהו יתהווה מהאין? כי באין אין מקום וזמן. אז מה? אז בלי מקום וזמן. ולא יכול להיות, כי צריך מקום וזמן, בשביל שמשהו יוותר, צריך מקום וזמן, צריך זמן כלשהו. צריך התחלה כלשהו. לא, זה נכון, זה אחרי שיש זמן, אבל לפני הזמן הוא יכול להיות גם בלי זמן. אין לפני הזמן, או שהזמן קיים תמיד, שהוא לא קיים לך. אוקיי, אז בוא נגיד שהוא קיים תמיד, אז מי בכלל דחף לפה את האין? אתה לוקח את הזמן שהוא קיים תמיד, אתה דוחף את האין, ואז אתה אומר, זה לא יכול להיות. יש פה סיבה אחרת, תהיתי? כן. הסיבה היא, אם תתבונן בזה, זה שתנסה להתבונן בזה בעיקרון,
זה תשובה שאני נותן לך אותה, כי היא לא פרדוקסלית, אתה עוד יכול להבין אותה בעיקרון. כן. בעיקרון, להגיד שמשהו התהווה ממשהו אחר, זה בעצם לומר, זה עצמו בעצם אומר שבמשהו הראשון היה את הפוטנציאל של השני. ובאין אפילו פוטנציאל אין. כן. ההגדרה של אין, שאין פוטנציאל. כי אם יש פוטנציאל, זה כבר שתיים. כן. כי אם יש פוטנציאל שיהיה משהו, ויש גם את ההפך שלו, אז זה כבר לא כלום. אבל באין מוחלט, אפילו פוטנציאל אין. וכשאפילו פוטנציאל אין, אז הדפינישן שלו, ההגדרה שלו מונעת ממנו שמשהו ייווצר בנותיו, הבנת את הכוונה? כן. מה הבנת? שבאין אין אפילו פוטנציאל של שום פוטנציאל. אולי יש פוטנציאל? לא, לפי ההגדרה שלו אין פוטנציאל. אתה מבין, אבל למה? כי זה ההגדרה שלו אין שום פוטנציאל. לא, ולמה זה ההגדרה שלו? נגדיר שיש לו פוטנציאל. למה זה ההגדרה שלו? כי אז הוא לא הראשון, תבין, אם יש פוטנציאל, אז יש שתיים. אם אתה אומר שיש משהו שיש בו פוטנציאל, זה בראש כמה. עכשיו, כתבת, בעצם אין שום שאלה כלל. למה אין שום שאלה כלל? כי כך החלטת. וזה מביא, וחוץ מזה, אם אין שום שאלה כלל, אז למה יש שאלה בכל זאת? אז אתה אומר, אין שום שאלה כלל, אבל זה נובע בגלל המשמעות השגויה שאדם מייחס לאין, נניח. כן. אז אם באמת אין שום שאלה, אז למה בן אדם מייחס משמעות שגויה לאין? נניח שזה נכון, נניח שמה שכתבת פה זה נכון, נניח. אתה העתקת חלק ניסוחים מהספר בלי שהבנת אותם. לא, כי שמה... למה אין שום שאלה כלל? לא. אני הסתלבטתי וכתבתי, בן אדם חושב שכלום זה כלום, אבל זה הכי גדול. אני חושב ש... כן, אבל זה לא נכון כל כך. כי בכלום, כי אתה מדבר על כלום. פה התכוונת לאין שהוא אין הוא... שאין הוא... שהוא... פה התכוונת לאין שהוא חלל פנוי. פה אתה מתכוון לומר לאין שיש לו פוטנציאל. כן. אבל לאין האמיתי אפילו פוטנציאל אין בו. כן, הבנתי את הקטע הזה שהתכוונתי שזה החלל פנוי פה. כי אם הם מחליפים צורה, הם... כשאם הם מחליפים את המיקום שלהם, אז התכוונת שזה החלל הפנוי. כשאתה אומר חלל פנוי, למה אתה מתכוון? מה זה חלל פנוי? שהפוטנציאל שיש פוטנציאל... בעין הראשון אפילו פוטנציאל אין, בעיקרון. כן, זה הבנתי. אוקיי. עכשיו תסתכל עוד פעם, כתבת אין שום שאלה כלל, נכון? אוקיי, לזה, זה מה שאתה התכוונת, זה החלל הפנוי. מה שאתה חושב שהתכוונתי? כן. עושה טובה. אני לא יודע אם התכוונתי לזה, אז תבוא לזה מה שהתכוונתי. תקשיב, עוד פעם, אתה כתבת אין שום שאלה כלל, ברמה הלוגית כתבת אין שום שאלה כלל, אבל זה נובע בגלל המשמעות השגויה. זה רק מבחינת מבט כלשהו. ולמה בן אדם מלכתחילה עושה משמעות שגויה? כי הוא חושב שה... ולמה הוא חושב שה... כי הוא לא מבין. ולמה הוא לא מבין? כי... למה הוא לא מבין? למה הוא לא מבין באמת? כי הוא מגדיר את זה? למה הוא מגדיר את זה? עכשיו תגיד כי הוא לא יודע משהו. תגיד כי הוא לא יודע. ולמה הוא לא יודע? תגיד כי אין לו את האינפורמציה. ולמה אין לו את האינפורמציה? תגיד כי הוא התבלבל. ולמה הוא התבלבל? תגיד כי הוא מבדיל בין אש לאל. ולמה הוא מבדיל בין אש לאל? כי יש חיסרון. ולמה יש חיסרון? כי הוא זה. ולמה ככה? אז מה הסיבה בסוף? אז למה, אם אין שום שאלה, אז למה בסוף יש פה את הברדק הזה? כי